בארון השני, עוד אחד. מה אתה אומר? כל עוד מסודר, נקי ויפה, אתה יכול לדעת את זה, עד שיתחיל. 52 תן את החיוך היפה שלך. לא מבין? כן. כן. זה עופר לוי. כן, זה טק אחד, אולי הוא לא עונש. הלו. כן, שלום. שלום. מה שלומכם? טוב, תודה. אתה בסדר. מי אני מדבר? עומרי. עומרי? כן. עומרי חי, שמברך אותך, אתן לך חיים טובים. בריאות איתנה, נורא באריכות ימים ושנים. אמן. חיים טובים. תודה רבה. אמן. אמונה, ביטחון בהשם. אמן. כל מי שלוקח בחברת, תקשרו לטובה. אמן. נשאים ושמחים מרצון, בריאות, דורון מעליה. אריכות ימים ושנים, זכוכיה. אמן. אני איתי מאוד מאוד אוהב אותך ומאוד מתרגש לדבר איתך. שישמעו אתכם, שומע אותך לעד. אמן. ותודה רבה ש... תודה לך על ההתייחסות. בשיחה והכל. דבר איתו, עומרי, אתה רוצה להגיד לו משהו? יכול להניח על תפילין, מחר בבוקר? כן, בלי נדר, אין בעיה. להניח על תפילין קודם, תפילין מודרים. יש לו. כן, היום אנחנו... בלי נדר, בעזרת השם. אפשר. מה הייתה למתה? דבר. תאסוף כוחות, דבר. עופר. מכיר את הרב אורי פולק? לא. הרב אורי פולק, אתם מכירים? לא. אתם איפה נמצאים עכשיו? בירושלים, בפסגת זאב. יש בפסגת זאב. בפסגת זאב יש הרב אורי פולק, מקובל גדול, שהוא עושה עם מטבעות בדיון הנפש. אח של טירן פולק, הרב טירן פולק. הרב אורי פולק הוא עושה את זה. אוקיי. תזמינו אותו. תתנו לו משהו לשבת שיעשה את זה. טוב. בסדר גמור, בלי נדר. הוא הולך לבתי חולים והצליח כמה לרפות אותם, ככה עושה להם בדיון הנפש ונרפאו. תגיד, אתה רוצה להגיד לו משהו? שאני אוהב אותו. עופר, עומרי רוצה להגיד לך משהו, תשתדל לשמוע רגע. עופר. טוב, זה לא עובד לי לאנשי קשר משום מה. בסדר, אתה יכול לשלוח לי את זה ב-SMS אולי. בסדר, תגמורים, שבת שלום. שבת שלום, עומרי רוצה להגיד לך משהו? שאני... בבקשה. עופר. כן, שומע אומרים. אני אוהב אותך. מאוד. לברך אותך. מאוד. לברך אותך. מאוד. תודה רבה, אתה הכי עופר. יפה לי במצלמה, אתה אומר לי לא לציין אותך. זה כאן. איפה ליאור צריך לבוא? כן? כן, הנה, הגענו. מירב הייתה פה גם בסיוון. נכון. לשמור עליך מכל משמר וישמח אותך. השם יברך אותך, ישועת השם כהרף עין, ישלח לך נס. לך וגם לאבא שלי. אמן. ליעקב בן שרה. תודה ליה, תודה, על הבשורות טובות. תודה רבה, שיהיה לך בהצלחה. איזה ענק. תעכל ואני תכף מביא לך עוד אחד. יאללה.
לפעמים לא מאמין. נזכרת בשיר? לא מאמין לך, לא. כל הכבוד. אבל איך זה קורה, אני לא יודע. אבל צמאי. אהלן הראל, מה נשמע? זה מיקי, מדבר מיקי, הנה עמרי שומע אותך. אוי. עמרי היקר, מה שלומך? אני רוצה לאחל לך קודם כל המון בריאות. תודה. ואושר, והצלחה. והאמת שעכשיו הייתי בירושלים, הייתי יודע שזה כזה קרוב, אז הייתי כאילו קופץ. אני עכשיו בגדרה. אבל שתמיד יהיה לך חיוך גדול על השפתיים, שתהיה חזק. תודה. תהיה מאושר כל החיים. תודה רבה. בעיקר בריאות. וזהו, המון הצלחה ובריאות ממני. אמן, תהיה בריא. תהיה בריא גם אתה. אוהבים אותך. תודה, אני גם. אני אוהב אותך. אחלה הראל, תודה רבה לך. מה נשמע? תודה עוד הראל. טוב. זה מיקי, הנה עמרי שומע אותך, הוא פה איתך, רגב עוד. כן, הנה הוא איתך. עמרי, אתה שומע? כן. אני רוצה שבעזרת השם שאלוהים יברך אותך ושתרגיש טוב כמה שיותר מהר, שתחזור ותשמח עם השירים שאתה אוהב ורוצה להוציא אותך ללב. באחוז. שאלוהים יברך אותך, אמן ואמן ואמן. אמן, תודה. רגב אתה מוזמן תמיד, אנחנו נמצאים בירושלים, בפסגת זאב. יברך אתכם בשורות טובות ושאלוהים יברך אתכם, אמן. אמן. רגב. עוד הפעם. רגב. רגב, כן, אני שומע, אני מקשיב. דבר. אני אוהב אותך. תודה, השם יברך אותך, השם יברך אותך. אמן. אחלה רגב. עם מי דיברנו בינתיים? עופר לוי, ליאת בנאי ובעלה, רגב עוד, הראל מויאל, והלילה פתוח. כבוד, איזה כבוד. נכון. אהלן איציק, עמרי שומע אותך. עמרי, מה שלומך? איציק. איך אתה מרגיש? בעזרת השם שאלוהים ייתן לך רפואה שלמה, עמרי בן? סימה. אני בעזרת השם מתפלל בשבילך ושאלוהים ייתן לך רפואה שלמה ובריאות וחיים טובים ושיהיה לנו רק בשורות טובות בעזרת השם. בעזרת השם יהיה בסדר, שאלוהים ייתן לך בריאות מותק שלי. איציק, שיהיה לך רפואה שלמה חמודי. אני חנוך. אני אוהב אותך. איציק, עמרי רוצה להגיד לך משהו. בבקשה. אני אוהב אותך. תודה, גם אני אותך חמודי, גם אני, שאלוהים ייתן לך רפואה שלמה. אמן. בזכות הלילה המבורך הזה בזכות השבת הזאת בעזרת השם. אמן. אמן. תודה איציק. תודה איציק, בשורות טובות, בהצלחה. אין מה, רק שיהיה רפואה שלמה. אמן. תודה רבה. תודה רבה. תודה ממני. תודה גם בריאות, לך. עמרי, רק בריאות. אמן ואמן. רק בריאות. קח ממני אליך. גם ממני אליו, אני נושאת לו באהבה. שרן? אהלן, דבר מיקי, עמרי שומע אותך. אני רוצה קודם כל לאחל לך בעזרת השם שתחזור לעצמך כמו שאומרים
אמן. מדבר איתך שרל קודם כל. תהיה בריא, יודעים. ושיהיה לך המון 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 אושר בחיים, ובעזרת השם תעזור לך שלך מתעלם. אז אני הראשון שיעשה את הניסוי איתך ויבוא ולהופיע ולשמח אותך וגם להרים אותך על הכתפיים כמו שאומרים בכיף. תודה רבה, אחלה שרל, תודה. אני הראשון שיהיה ובעזרת השם, טוב. אני גם אבוא אליך הביתה. יאללה, רשמנו, אתה חייב לנו ביקור, איזה יופי. עמרי רוצה להגיד לך משהו, תקשיב. תמיד אני אוהב אותך. תודה. תהיה בריא מותק ואני אבוא אליך כמה שיותר מהר וזה יהיה גם השבוע. אני אבוא אליך בעזרת השם. אוקיי. שומע אותי וכל מי שמתעד את זה, אז אתם ירושלמים וניר ברקת הוא בן אדם מאוד מאוד עם כבוד ומאוד מאוד בן אדם שנותן את הנשמה ואת הלב. אני חושב שאפשר לעשות איזה משהו עם העירייה בשביל לעשות מופע גדול והכל ולהביא את כל האומנים וכולם יבואו בשבילך ואני הראשון שיבוא ויופיע בשבילך כמה שתרצה וגם אני ארים אותך על הכתפיים אם צריך. אשריך, תודה. תודה רבה באמת. אתה גדול. עוד הפעם? אתה גדול. תודה רבה, גם אתה גדול. תהיה בריא. גם אתה מותק. תודה רבה שרל, כל טוב, בהצלחה, אשריך, תודה. והיא מוסר לך נשיקות ובריאות ורפואה איתנה והיא אמרה שהיא תגיע עוד לבקר אותך. זה מה שאמרה לי למסור לך. גם אני אוהב אותך. השם מברך אותי. כן, שלחתי לה הודעה, היא אמרה לי בדרך לתל אביב להופעה עם בר ישראל. צריך להגיע? הגברה? אתה הולך לדבר איתו? עכשיו הוא ידע. עומרי, אתה רואה מה כתוב כאן? הוא רוצה לברך אותך. אהלן אלי, הוא שומע אותך. שלום עמרי, מה שלומך? אלי אוחנה. כן, מה שלומך? הכל בסדר? אתה גדול מכולם. תודה רבה. אין כמוך. וואו, קודם כל תודה רבה. זה לא מובן מאליו שאני שומע את זה, תאמין לי. אוקיי. אני רוצה קודם כל לאחל לך שתרגיש יותר טוב, כמה שיותר מהר. תודה רבה. ושתחזור לאיתך ושהכל יהיה בסדר ואני מצטער שלא יכולתי לבוא היום כי קיבלתי את ההודעה מאוחר. תהיה בריא. אז אמרתי לפחות אני אדבר איתך בטלפון ואני מקווה שאולי השבוע בעזרת השם זה יהיה אפשרי, אני אבוא לבקר אותך. אוקיי. אז אני רק רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם, מה שאני מאחל לילדים שלי, רוצה לאחל לך ולי ולכולם, שרק תרגיש טוב. תודה רבה. שיהיה לך אחלה לילה שבעולם. אתה גדול. תודה רבה מותק. מכולם. תודה רבה, ואנחנו נהיה בקשר, בסדר? תודה רבה לך אלי, אנחנו אוהבים אותך ועומרי אוהב אותך מאוד. תודה רבה. תודה לך. אשריך, תודה. עומרי, תאהב את הסיגריה, יש מלא אנשים רוצים להגיד לך שלום. הייתי צריכה ביום הולדת, חני חברה שלי. היי, נחני שלום, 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 יש ברכה, מי זה? איתי? איתי! אני רוצה שתגיד לי מי ילד! דבר איתי כבר! שמעתם את הכי כיף?
החברים שלו מכיתה א' עד ו'. הוא זיהה אותו? בטח, הוא יודע מי זה, זה ג'אבר, מה עשו? טוב שזה... כן, אורי, תכין איתך. כן, מה אתה רוצה לבוא עם... אני די מאוד. מעריצה של אוחנה. רק בשבילך הפכתי להיות מכבי תל אביב. רק בשביל אותה עם מזכירה היה? אתה מבין? אפילו לא הייתה דרשנים. ראיתי אותו כיתה, נראה לי כיתה ז', ח' 20 שנה. התקשרתי לאיציק ראי בשנייה אחת, התקשרתי לזה שנייה אחת. זהו, אולי בשביל. השתנו פה אנשים. ניפגש בשכר. מעניין לי מילה? עומרי, מה העניינים? מה המצב? אתה מזהה אותי? אל תגיד שאתה לא מזהה אותי. כל החטיבה ביחד. כפיר. כפיר, אוהד ועומרי. זוכר? לאן אני? מה המצב? זה מרוב שאתה מראה שאני תראה מה קרה לך. מה המצב? מה נשמע? אז איפה? אני שואל אותה. אבל בלי הבלורים. שלום, הנה עומרי כאן והוא שומע אותך. אהלן עמרי, שלום, מה שלומך? תודה רבה. הלו? הוא שומע, אנחנו בשקט, תצליחי לשמוע אותו? אני בינתיים לא שומעת, שלום עמרי. שומע אותי? שלום. שלום לך יקירי, מה שלומך? שלום אתי. מה שלומך חמוד? בסדר? אני מאוד מקווה שיהיה יותר בסדר. אני התקשרתי בשביל לברך אותך ולאחל לך את כל האושר והטוב שבעולם, ואני מאחלת לך המון המון בריאות יקירי, ותשמור על עצמך. אני מבינה שאתה בקושי מדבר, אז אין צורך שתתאמץ. הוא רוצה להגיד לך משהו? הנה, רק תקשיבי. אני אוהב אותך. תודה, ממי, תודה. אני מאוד מאוד מעריכה את זה. אני גם אוהבת אותך, נשמה. ואתה יודע, אני מכל הלב, באמת, מכל הלב מאחלת לך המון המון בריאות. המון בריאות, אינשאללה, בעזרת השם. מי שר? מי שר? קורן, ביי. רונית. הייתי שמנה, זוכר? מאוד. היא מאוד מאוד שמנה. רונית השמנה? מיקי. מי זה? רגע, תן לי. אני יודע מה אתה אוהב. זהו, הוא אוהב.
הוא שומע? הוא גם שר, אתה רק לא שומע, תמשיך. אחלה קוקו, יאללה, קצת ברכות, קוקו. תודה. אמן. אני לא יכול לשמוע אותך ואני מצטער שלא הצלחתי להגיד על מה שלי אתם מוכנים אני מאחל לך כל בושה תהיה בריא. איזה יום. שאני רואה אותך. איזה מלך. זהו, אבל אני מזהה אותך. שקט רגע, זה מלונדון. בקול. אבי, אנחנו... כן, אנחנו ננסה להיות בשקט, אתה תקשיב לו, הוא מדבר, הוא עונה לך גם, בסדר? מה נשמע? עמרי, דבר. מיקי, עם מי הוא מדבר? אבי דבמה, מלונדון. בסדר גמור אבי, תודה רבה, אחלה על הטלפון, תודה. תודה רבה. להתראות, ביי. אז אני אעזור לו. לא שומע. איזה יופי, יש לי. איזה יופי, תודה, הוא שומע, תודה.
אוקיי, הוא רוצה להגיד לך גם משהו, תנסה לשמוע. הוא אומר לך תודה. אוהב אותך. אחלה תמיר, תודה רבה, אשריך, תודה, שימחת אותו, יש לו חיוך ממש, תודה. שלום, שלום. אני האיש אשר בחר להיות לה לנצח האחד. את ידעת לא קלעתי הנלך, ואת ידעת עולמו הוא עולמי, ואת אהבת אותי כמו ילד ללא קי, ואת עטפת אותי באור בלילותיי, ואת אהבת אותי כמו אלם עם חושותיי, ואת ליטפת את כל גופי למאחוריי. ואם טעיתי, אם לא ראיתי ולא הייתי אי פעם לצידך, אם לא הקשבתי ואם שתקת, אותך אהבתי ולא ידעתי איך. די, נינה די נינה נינה, האיש שבחר להיות לך הנצח האחד. רק נשאו ילדיי בגופי, אך מעולם לא נפלה רוחי, ואת נדעת שמה בבית, שמעת מכל צרה, כמעגל הסעודה. את נתת לי את האושר שלא היה בי, ואת השארת את השמחה שבליבי. ואם טעיתי, אם לא ראיתי ולא הייתי אי פעם לצידך, אם לא אותך אהבתי ולא ידעתי איך. אל מול חוף היו חלמתי חלום ולא ידעתי, וזוכי מתנגד ולא נוכל לבד, בשמחה בי נותן וטעם לחיי. אל מול חוף ים תיכון שוכב בסלוניקי, האם חלמתי חלום ולא ידעתי, וזוכי מתנגד וטרח הרבה שמחה בי נותן וטעם לחיי.
מסתכן לגבי המחר. יש לפעמים שסיבה לא נודע, יש לפעמים שנסתר דבר, יש דברים נסתרים לא נבין לא נדע, נעשה גם דברים שנראים לי סיבה. לא צריך כל דבר לחכות ולישון, לפעמים גם אותן לא לדעת הכל. הייתי לי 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 שעשינו ישנם כאלה לא מעטים, אם עדיין סיבה יכול זאת להגיד לילה גלה סיבה אמירתי. עומרי אתה עכשיו עומרי מספרים מספרים עשה גם דברים יש דברים נסתרים אבל אומרים לא נבין לא נדע, נעשה גם דברים שנראים לי סיבה. לא צריך כל דבר לחכות ולישון, לפעמים גם אותה לא לדעת הכל הכל. תודה רבה. חברים, אתם רוצים לעשות קצת שמח? מגיע לעומרי שמח, יוסי תן לנו סול בבקשה. ואני רוצה לראות המון המון מחיאות כפיים לעומרי שלנו. איפה מחיאות הכפיים? כפיים, זה לא כפיים, כפיים, כפיים חזק.
יום חדש מתקרב אליי, השמש החמה שתאיר פניי, יום חדש מתקרב אליי, ובכל זאת הליוש יש גם מחר, מה שלא יהיה יהיה רק טוב, מה שלא תמיד האור קרוב, לפעמים יש בלב מחור, תאמיני לא, תאמיני שיהיה רק טוב, אנא אלי, אנא ענני, אם קשה לי, אנא חסדני, אנא אלי, אנא חסדני. כולם מוזמנים בבקשה ליד עומרי, כולם בואו לפה, בואו. לפעמים אני יודע
שגם בא ונרתם לערב הנפלא הזה. נתנו כפיים לדניאל חן שלנו. תעשו כפיים לצביקה, מגיע לו. תעשו כפיים. תודה רבה. תודה. רפואה שלמה, אמא. שתהיה רפואה שלמה, אמן, אמן, אמן. בסדר, מה אכפת לך? אבל אני כמו אמא שלו, זה בסדר, אני כל הזמן איתו. אז כולם פה באו בשביל אומרים, כולם כל כך אוהבים, איזה מרגש לראות את זה, כל הכבוד לכם. קשור שזה אני כל כך מדמיין שאת עוברת ותדגיש מתגעגע לימים שזה אני בא ואלוהים, אוי אלוהים נתת לי הכל, נתת לי גם אחרי שעזבה אני ממשיך עוד לילה שלי לצדי רק ואלוהים, אוי אלוהים
גם לקחת כדורים היום, זה להוריד, זה שיר היט של המקרה של קוקו. עכשיו כולם באים על העניין לעשות שמח ואומרים שומרים את הבית. יאללה, תן קצב!